טוב חברים, תודה שאתם מצטרפים לעוד סרטון. מה שנעשה כרגע בסרטון הזה, אני אדבר על מניית סומוטו לימטד. חברים, תודה על השמות שאתם שולחים לי, שמות מעולים, ואני מוצא בזה המון המון ערך, ואני מכיר חברות חדשות ומניות חדשות. בוא נשים את זה פה בצד. שימו לב למה קורה היום, 5/5/2020, כל השוק ירוק, אחרי יומיים של ירידה, שלושה ימים של ירידה. בואו נסתכל ככה לכמה שניות על התיק. אנחנו כבר ב-9% למעלה. שימו לב פה לפייסבוק שכבר תופסת לי כמעט 14% מהתיק. אני ארצה מתישהו בקרוב לחתוך אותה, לקצץ אותה. אני לא רוצה למכור את הכל, אבל להוריד אותה לכיוון ה-10% בתיק. אוקיי, היא עולה גם היום. הגענו ל-210, אני עם רווח פה על פייסבוק כבר 20%, שימו לב גוגל כבר 32% כמעט, אמיר שיווק 64%, סנו 29, מספרים פה נראים ירוקים, כמובן שהכל פתוח, אני לא יודע מה יהיה מחר. ממשיך לבדוק חברות איתכם, ללמוד עליהם ולשתף את הידע. חברים, דרך אגב, אם יש לכם שאלות, תשאלו בסרטונים למטה, עדיף ככה כי אני עונה הרבה יותר מהר שם. הרבה יותר מהר. אוקיי. אוקיי, נמשיך. בואו נעבור לסמוטו. סמוטו לימטד, תודה על השמות, באמת. אני מכיר חברות חדשות. השם הזה שמעתי אותו קצת. אוקיי, אז מה שנעשה... בהתחלה אני אוהב תמיד, אם אני לא מכיר את החברה, אני קצת אקרא אליה. אני אקרא אליה אתכם פה, יש פה איזה כיתוב קצר, פרופיל. התעשייה היא תוכנה ותוכנות, ענף טכנולוגיה. אוקיי, אז סומוטו לימטד הינה חברה שבסיסה בישראל העוסקת בפיתוח תוכנה. החברה מתמקדת בתכנון, ייצור ופרסום של כלי הפצה ומוניטיזציה עבור מפתחי תוכנה. פתרונות החברה מקוונים ליישומים עבור מחשבים PC, אתרי אינטרנט, אוקיי. מוצרים, Better Install, אוקיי. ענן, אוקיי. שמות מגניבים פה, אחלה. אוקיי, הבנתי בגדול. הלאה, נקסט. חברת תוכנה. אחלה. בואו נעשה סקירה. לא צריך יותר מדי להתאהב במה שהחברה עושה, לפעמים זה מבלבל מבחינה מנטלית. אוקיי, בואו נסתכל על הגרף שלה, סומוטו לימטד. היום היא קופצת ב-8%. וואו. אוקיי, אז אם אני לא טועה, הוא נפקה ב-2014, בואו נראה. בואו ניכנס לגרף אינטראקטיבי. בואו נראה מתי הוא נפקה. אוקיי, ניכנס פה למאנס. בואו נראה את הגרף בגדול. אוקיי, אז הנה פה, אי שם ב-2013, לא ממש לפני הרבה זמן, לא חברה ותיקה בבורסה. אוקיי, אז שש שנים נמצאת. כנראה הנפקה במחיר מאוד מאוד גבוה, עכשיו היא מתחת למחיר ההנפקה. איך תדעו, יכולה להיות מניה מצוינת מתחת לרדאר. אוקיי, בואו נחזור חזרה. בוא נראה איך אנחנו יוצאים מפה. אוקיי, סמוטו. סמוטו לימדד, ואנחנו נכנסים חזרה. כללי, סקירה. אחלה. בוא נראה. אוקיי, דיווידנד 21%. מה קורה פה? דיווידנד 19% דיווידנד, משהו פה מטורלל. לא יודע, מספרים כאלה תמיד מטרידים אותי. אוקיי, אנחנו לא נתייחס לזה כרגע. שווי שוק 96 מיליון, יחס PE 5 כמעט. אז מה שאנחנו עושים, שימו לב, 96 מיליון, אנחנו נזכור את היחס PE, שוב, יחס PE, price חלקי earning, PE, מכפיל רווח, זה
מחיר חלקי רווחים, אוקיי? שווי שוק חלקי רווחים. אפשר גם לקחת את זה בתור מחיר מניה חלקי רווח למניה, אוקיי? או שווי שוק חלקי רווחים, או מחיר מניה חלקי רווח למניה, שניהם יוצא אותו דבר, זה נקרא מכפיל רווח. אז אנחנו זוכרים את מכפיל הרווח שהוא 5, שווי שוק הוא 96, ואנחנו הולכים למאזן ושולפים את ההון העצמי שלנו. ההון העצמי עכשווי כמובן, שימו לב, מאזן, ונכנסים להון עצמי. סך הכל הון 31 מיליון. דרך אגב, ככה, לפני שאנחנו יוצאים מזה, אנחנו נעשה ככה. נראה איך החברה פה מצמיחה את ההון, היא לא מצמיחה. שימו לב, החברה לא מצמיחה את ההון פה. החל משנת 2016. 32, 36, 31, 31. לא רואים פה איזה משהו מעניין. אוקיי. אז 31. אז אנחנו נעשה ככה כדי לחשב את מכפיל ההון. מכפיל ההון, שווי שוק, חלקי ההון עצמי. חלקי 31. מכפיל ההון שלנו 3, הוא יחסית גבוה, אבל המכפיל קטן, אז אנחנו נכפיל ב-5. ויצא לנו 15. לפי החישוב הזריז של וורן באפט, חברה הזאת כרגע זולה. כמובן, אני עוד פעם אומר, זה לא הדבר היחיד לבדוק. יש עוד הרבה דברים לבדוק, וגם אם הבדיקות ייצאו טוב, חברים, לא אומר שהמניה הזאת תעלה או תרד, חברים. תמיד אני אומר את זה. הכל יכול לזוז, בורסה זה דבר דינמי, מניות זה דבר דינמי, זז לכל כיוון. אנחנו מסתכלים יותר על הלונג רן, מה קורה בלונג רן, כן? לא מה יהיה מחר. אוקיי. אז יצא לנו 15, אנחנו אומרים, אוקיי, החברה הזאת נראית זולה כרגע. מכפיל נמוך מאוד, חברה זולה. אוקיי, אז כמו שאמרנו, מכפיל ההון. יצא לנו פה, אוקיי, נראה לי שמכפיל ההון עשינו טעות. אוקיי. שימו לב, כנראה שההון הוא היה במיליוני דולרים, כן? אז אוקיי, אז מכפיל ההון הוא 0 נקודה. טוב, אז אנחנו לא חשבנו את זה נכון. אז מכפיל ההון, שזה השווי שוק חלקי ההון העצמי, הוא 0.8. אז נעשה ככה, 0.8 כפול מכפיל הרווח. בואו נגיד 5. אוקיי, אז קיבלנו אפילו חברה יותר זולה. אוקיי, החברה הזאת מתומחרת ממש ממש זול. חברים, יכול להיות שיש לנו פה מציאה. יכול להיות מאוד. יכול להיות שזה מניה מתחת לרדאר. בואו נמשיך לבדוק. חברים, אם אתם מתקשים עם היחסים פיננסיים, מכפילים וזה, תקשו פשוט לגוגל, תרשמו מכפיל הון, מכפיל רווח, את כל המושגים האלה, ויקיפדיה פשוט נותן לכם את זה בצ'יק, ואתם לומדים את זה. מדליק, פשוט מדליק גוגל, נותן לכם את כל הידע. ברגע שאתם תבינו מה זה מכפיל רווח לבד, ותבינו מה זה מכפיל הון לבד, ותבינו מה זה מכפיל תזרים לבד, בסוף זה יתחבר לכם, ואתם פשוט תהיו חזקים בזה. אוקיי, אז אמרנו מכפיל ההון 0.88, זה אומר שהשווי שוק הוא כרגע פחות מההון עצמי, שזה אחלה, מכפיל תזרים גם נמוך. החברה הזאת מתומחרת זול יחסית. בואו נסתכל על תשואה להון, 17-17, מעל 10, אני אוהב. יחס נזילות, יחס שוטף 3, יש פה מספרים מטורללים, חוץ מהדיבידנד לא מובן איך החברה הזאת מחלקת דיבידנד כזה מטורף. שימו לב, יחס דיבידנד משולם יותר מ-100% מהרווח. אני לא בדיוק מובן לי איך החברה יכולה לשלם יותר מ-100% מהרווח שלה. אבל בגדול, חוץ מהקטע של הדיבידנד פה, אני חושב שיש פה מספרים. פגז. אוקיי, אז מה שאני עושה, אני פשוט יוסיף את החברה הזאת. ותודה למי ששלח. אתה חד כתר. פשוט חד. אוקיי. הנה, יש לנו פה את זה. כל הזמן קופץ לי הברדק של העניינים. אוקיי, זה נכנס לפה.
אוקיי, מניות לקנייה מעקב, אז סמוטו, יש לנו כבר מלא שמות פה. סמוטו. מספרים טיל, חוץ מהדיבידנד, שאם מישהו יכול להסביר לי מה קורה שם, 21% מחלק בשנה, לא נראה לכם מטורלל, 21% מהשווי? בעיניי זה המון. או שהיא באמת באמת מתומחרת ממש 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 זול, שהיא יכולה לייצר דיבידנד כזה, אבל באמת היא מייצר, היא מחלקת כרגע 100% מהדיבידנד. אבל אני אומר דבר כזה, גם אם תחלק דיבידנד של 5% ולא 20%, עדיין חברה מתחת לרדאר. אוקיי, אז סומוטו לימיטד, מניה מתחת לרדאר, אני אוהב. חברים, החלטה שלכם, אם אתם רוצים להכניס אותה או לא לתיק שלכם, החלטה רק שלכם. מדובר על חברה עם שווי שוק קטן יחסית, כן? אז טיפה ליותר סיכון, קחו את זה בחשבון. 96 מיליון זה לא חברה כזאת גדולה בארץ, אבל מספרים טיל. אוקיי, אז זה לגבי סמוטו, הכרנו עוד חברה, הכנסנו עוד מנהל לרשימת המעקב שלנו, ו... בואו נראה ככה לסיכום. תיק 2020. תיק 2020, אוקיי. אז אמרנו, אנחנו מגרדים את התשע מלמטה. סליחה. אינבסטינג מכפיל לנו את התיק. תשמח להכפיל את התיק ככה כל כך מהר, אבל אנחנו עדיין לא שם. לאט לאט. אוקיי, אז 60 אלף כמעט. 9% רווח. אוקיי, מה אנחנו עוד יכולים לראות מעניין פה? אוקיי, אז זה לגבי זה, אבל לא עשינו השוואה, אבל אני לא חושב שצריך, פשוט תראו, בואו נעשה השוואה זריזה, נו. מכפיל ההון, תראו, חברה הזאת הרבה יותר זולה מכולם פה, מכפיל הרווח גם, מכפיל תזרים גם, תשואה על ההון, שימו לב, מצוין, תשואה על ההון 17, אני אוהב. תשואת הדיבידנד, צריך להסביר את זה, אני לא מבין, אבל אמרתי, גם אם זה יהיה דיבידנד 3, אני לוקח 3%, אחלה. יחס שוטף הכי טוב פה. הון עצמי למאזן, טיל, מנוף פיננסי, פחות טוב מכל השאר, אבל אוקיי, סבבה. ותשואה לשלוש שנים, שימו לב, תשואה לשלוש שנים, חמש שנים, מתומחרת זול ומעניינת אותי מאוד. אוקיי, אני אמשיך ללמוד עליה קצת ואני אעדכן אתכם. סומוטו לימיטד, נראה מה היא עושה ככה, נרד ליותר פרטים. אז אוקיי. אז זהו חברים, יום ירוק, 5/5/2020. ישראל נפתחת, הכלכלה נפתחת. אנחנו רואים קצת התחזקויות בבורסה, אירופה אוטוטו נכנסת למצב של פתיחת עסקים, ארצות הברית אולי קצת יותר מאוחר, אבל שימו לב, כמו שאני אומר וכמו שאמרתי לפני זה, שהבורסה מגיבה יותר מהר מאשר המשק. אז אתם תראו המון המון דכדוך במשק והבורסה תעלה, זה יצחיק אתכם, זה לא יראה הגיוני. אתם תישארו בחוץ, אתם לא תקנו מניות ואתם תתבועסו, זה אחד הרלי הכי שנואים ever, אוקיי חברים? ואנשים מפספסים אותו, אנשים מאוד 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 חכמים שאני מכיר, פספסו אותו, אוקיי? פספסו אותו כי הם חשבו הגיוני. אין פה עניין של חשיבה הגיונית, יש חשיבה מנטלית, אוקיי חברים? תעבדו על העניין המנטלי. זה אני חושב בגדול ש בורסה זה חצי מנטלי וחצי מספרים, אוקיי? חצי מנטלי וחצי מספרים, השילוב הזה יעשה אתכם פשוט קטלניים. אוקיי חברים, שוב, אין פה המלצה, אין פה ייעוץ חברים, זה מה שאני קונה, החלטה שלכם בסוף. דיברנו על סומוטו, דיברנו על התיק, דיברנו על ההשוואה פה לחברות האלה, נייס, לייב פרסון, ספיאנס. יאללה חברים, נתראה לייטר.